אז אהלן חברים, אנחנו כאן בפרק הראשון של פודקאסט בית"ר 1936. אני, ליעד ואורי כאן, שלום. חברי הפאנל, ננסה להביא לכם את כל הכותרות, את כל הניתוחים שלנו, את הדברים שלנו, את הדעות שלנו, לכאן לפרק. אנחנו רוצים להדגיש שיצטרף שחקן רכש, מה שנקרא, חשוב מאוד, מוכר מאוד לפאנל בימים קרובים. כרגע מה שנקרא, אין תקציב. אין תקציב. אין תקציב, אין. זה מזכיר קצת המצב בביתר, למרות שאתמול... נראה לי אנחנו עוד שנייה מביאים את אלי טביב שיממן. כן, אתמול יצאה כותרת מפוצצת של אלעד מדמון בביתר ירושלים. אברמוב הגיש הצעה של 1,700,000 יורו. מאיפה הכסף? באמת מאיפה הכסף, זה קצת לא. מופרך לדעתי, אבל אם באמת הוא הצליח להחתים שחקן כזה... בואו נשים את הדברים על גדרם. לא משלמים לבריאון ושבירו. תקעת מום עם בריאון בטענה שאתה אומר לאשדוד, אין לי איך לשלם לכם. מה? מדמון, אלעד מדמון הזה שמועמד לסאות'המפטון, אלעד מדמון שמועמד למכבי חיפה ומכבי תל אביב. באמת שרוני ואיכותי. אני מקווה שההודעה הזאת היא לא ספין, אלא באמת אברמוב החליט שהוא הולך פול פאוור, ולא להלחיץ את כביכול את מכבי. אני יכול לשאול שאלה, ליעד? בבקשה. אתה חושב שבמצבה של בית"ר ירושלים, יש לבית"ר ירושלים את הלגיטימציה לשלם על שחקן שנתן 10 משחקים טובים בקריירה, על שחקן כזה כמו אלעד מדמון? אני חושב שזה לקחת איזשהו סיכון ואיזשהו הימור, אבל ההימור הזה יכול ללכת לשתי צדדים, יכול להיות כן שווה ולא שווה, תלוי. אבל למה אנחנו לא יכולים לעשות כמו שמכבי חיפה, תסתכלו, ליאור קאסה. אתה מבין שאתה מציע 7.1 מיליון יורו, שקל יורו? אני באמת, אני מסכים איתך. אין לך, עשית רכש אחד כולה בחלון העברות, וכל ההגנה שלך מחוררת. דגני, גמר את הסוס, חלש. גוטליב מצליח איכשהו להתייצב. זה סנו... אורידן לדעתי כבר כמה משחקים לא וואו. בסדר, יש יום אסל ויום באסל, אתה לא... בוא אני אתן לך פה כותרת. במצבה של בית"ר ירושלים, איתמר שבירו עדיף על אלעד מדמון. עדיף שאיתמר שבירו יגיע לבית"ר ולא אלעד מדמון. לדעתי איתמר שבירו שחקן הרבה יותר מוכח שבירו שווה את הכסף שישימו עליו. מדמון זה לקחת איזשהו סיכון. איתמר שבירו, אני אגיד לך, בעיה עם איתמר שבירו שכרגע יש למכבי נתניה 3 חלוצים, בילנקי, זלטנוביץ' ושבירו. זלטנוביץ' הרי מבקש להשתחרר, וברגע שהוא ישתחרר, וגם שבירו ירצה לעבור לביתר, נתניה יישארו עם חלוץ אחד בסגל. אני לא רואה את איתמר שבירו קורה, אלא אם זלטנוביץ' יישאר כרגע. לפחות עד הקיץ. גם זלטנוביץ' הבנתי שביתר רוצה להציע עליו. לא יקרה. בוא נדבר על המשחק האחרון. בוא נדבר על הפועל תל אביב. ליעד, מה דעתך? מה דעתי? משחק מצוין שלנו. מצאנו את הפריצות בהגנה שלהם, שטפנו את המגרש מבחינת המשחק. משחק טוב, פריידי סוף סוף שובר בצורת. כיף לראות את בית"ר ככה, אין ספק. המשחק, שיחקנו טוב לדקות מסוימות. היה דקות שבאמת לא הרגישו אותנו, מתחילת המחצית עד הזריקת הדבוקות של הקהל של הפועל, לא הרגישו את בית"ר ולא לרגע, ובאמת אני ראיתי אותנו חוטפים את הגול כבר בדקות האלה. גם אמר שרון דוידוביץ' בשידור שאם הם לא זורקים את האבוקות אז הפועל היו יודעים שבין דקה 50 לדקה 60 בית"ר סופגת הכי הרבה גולים בליגה. אבל מחצית ראשונה לדעתי באמת מצוינת של בית"ר, בין הטובות העונה. שטפנו את המגרש עם סורו וליון מזרחי ועדי יונה, באמת משחק מצוין של שלושתם. סורו גם ממצא את עצמו על המגרש, המפת חום שלו הייתה חבל על הזמן. מטורפת. אני אגיד את דעתי בנוגע לסורו ולכל בית"ר. אני חושב שבמשחקים האחרונים, בכל המשחקים האחרונים שלנו פגשנו קבוצות עם קישור מאוד אינטנסיבי. בכללי הקישור בליגה הוא מאוד חזק ואינטנסיבי. גם אצל הפועל תל אביב. 100%. גם אצל הפועל תל אביב, אבל הפועל תל אביב לא עובדת נכון. הפועל תל אביב עם מאזן על הפנים.
עזבו את אבל המאזן, עדיין היה לה את אליאם ספולסקי, הפועל והיה תל לה את אביב, טייבינדר, שניהם אבל קשרים אליאם מצוינים. קנצפולסקי ודן אייבינדר, אלו עם כל הכבוד, לא קשרים שיכולים להתחרות בישמעאל הסורו. סורו עשה להם ברור, קרקס. אני הגול, אורי, בשער, אמרתי את זה בעבר לא פעם ולא פעמיים בשיחות, שלדעתי אסמאעיל הסורו בכושר משחק טוב, בין הטובים בליגה, בלי לראות אף אחד, משחזר את התקופה שלו בבני יהודה, הוא שחקן מעל הליגה, באמת קשר אחורי שיודע להוציא להתקפות, היה מהיר, שווה מתקן לשים עליו מצוין. את הכסף, אין ספק. 100% היה לדעתי שווה לשים לו את הכסף. היה שווה להילחם עליו כל הקיץ, ולחכות לשחרור המיוחד שלו מסלטיק והריבים עם הקבוצה מצרפת, כדי שהוא יגיע לפה, באמת במאני טיים, כי עכשיו אנחנו במאני טיים, זה באמת הרגעים הכי חשובים שלנו בעונה, פלייאוף עליון, גביע, הוא הגיע בדיוק בזמן, כדי לעזור לנו להתייצב, ולעלות למעלה בעזרת השם. אתם יודעים באיזשהו מקום, אם אנחנו כבר מדברים על פועל תל אביב, לי יש איזה חרטה שצ'יבוטה לא הגיע. אני חושב שצ'יבוטה יכל להוסיף לנו ברמה מצוינת בהתקפה, גם מבחינת המהירות. לא נלחמו עליו. יש הרבה שחקנים שלא נלחמו עליהם, אבל צ'יבוטה באמת היה... צ'יבוטה מאוד רצה להגיע לביתר, היה נחוש מאוד. אני לא מבין למה באמת ביתר ויתרה עליו. יש משפט שאומר, אורי, בסוף הכסף מדבר. בסוף אתה רואה, אבל אני לא חושב שהפועל הציע לו יותר כסף מביתר, פשוט ביתר ויתרה עליו. אפשר רגע לדבר אבל? בוודאי. בוודאי. אני ראיתי את המשחק האחרון נגד הפועל תל אביב וראיתי את השער. מה שבאתי להגיד זה שבשער של ביתר, אסמאעיל הסורו לקח את הכדור. אילוץ ענק. לא, לקח את הכדור ופשוט נתן לעצמו מקדמה ענקית. אם חוסה רודריגז היה עומד במרכז המגרש של הפועל תל אביב, הוא היה נותן לסורו לתת המקדמה הזאת, וכל המגרש, וכל המשחק, סורו היה מתמקד באיך לבטל את רודריגז. ברגע שרודריגז לא היה, סורו אמר, אוקיי, אין לי פה תחרות, אוקיי, הקישור של הפועל תל אביב היה באמת מאוד דליל במשחק האחרון. פרוץ. סורו פשוט ראה שיש לו מרכז שלם, ששם הוא הכי טוב, שם הוא הבעל בית, לקח את זה לידי ביטוי, מיליון מהלכים מטורפים, והשאר זה רק אחד מהם. אם אתם שמים לב, בכל המשחק, גם מיגל סילבה הציל אותנו כמה פעמים. מיגל סילבה, הוא מזמן לא זר מבחינתי. היכולת שלו לא מובנת מאליו. היכולת של מיגל סילבה לא מובנת מאליו, ועצם העובדה, הוא מסיים חוזה בסוף העונה, עצם העובדה שרוצים לשחרר את מיגל סילבה ולהביא שוער ישראלי, בגלל שסילבה טוב. לא להביא שוער ישראלי, לא להביא שוער ישראלי, זו טעות. לתת לרוי ססון, גם רוי ססון שוער מדהים, כן, אבל היכולת של סילבה לא מובנת מאליו, מהסיבה פשוטה, אין עוד שוערים כאלה בארץ. ברגע שתחליף אותו בשוער ישראלי, אתה תקלוט את החיסרון של מיגל סילבה וכמה הוא חסר בשער. ביתר באמת לא תוותר עליו, מיגל סילבה באמת אתה רואה שהוא... ביתר שיקבל קריירה בסך הכל, לפני שהוא הגיע לביתר הוא היה מקבל 50 כל משחק בפורטוגל. הגיע לביתר, שיקם את הקריירה שלו, הביא גביע. אני חושב שהוא כיום, הוא אהוב הקהל. הוא אהוב הקהל לגמרי, חוץ מזה, זה שמיגל סילבה בחר לחזור בתחילת המלחמה, זה בכלל לא מובן מאליו, סילבה לא היה מחויב לזה, זאת לא המדינה שלו. הוא במדריד, פגש את המשפחה שלו וחזר, אבל רגע, יונתן רצה להגיד משהו? מיגל סילבה שיחק בהפועל ניקוסיה, בקפריסין בקבוצה שאצילי שיחק בה, וכשהוא שיחק שם, הוא זכור בתור השוער הכי גרוע בתולדות המועדון. ממש, יש עליו מין תווית כזאת. אוהדי הפועל ניקוסיה ישמעו מיגל סילבה, ישמעו השוער הכי גרוע שהיה בקבוצה שלהם בכל הזמנים. אני יכול לתת הערה? בביתר הוא זכור אחרת לגמרי, כן. אז בדיוק, אני רוצה לתת הערה, בדיוק קפץ לי. מיגל סילבה, לדעתי בעשור האחרון, השוער הכי טוב שנחת בביתר בעשור האחרון. שאני דעתי, יכול להיות שאני טועה, מיגל סילבה בהחלט אחד הזרים הטובים שנחתו בביתר ירושלים בעשור האחרון, גם אסמאעיל הסורו, אחד מהקשרים הטובים שהיו לנו. כמו שאמרתי, קשר שהוא מעל הליגה, ברגע שהוא... חשוב להגיד, לדור הזה, לא לשכוח את שלוי ואת אוחנה ואת כולם. איפה אנחנו, אם אתה הולך איתי אחורה, אז איפה אתה, אני לא מכניס אותו אפילו על בועטנג. איפה הימים שהם על מיליאן, בועטנג, איפה? איפה הוא ואיפה בועטנג, אבל... מי מצטער למשחק שלכם? אני אתחיל, לדעתי, ליאון מזרחי.
שחקן מצוין, הרבה תיקולים, הרבה סגירות מאחור, הרבה הצטרפות להתקפה, לקח שליטה על המשחק, ואני מקווה שהוא ימשיך ככה בעזרת השם. ליעד, מי מצטנע המשחק שלך? אסמאעיל אסורו לגמרי, המהירות שלו והכניסה שלו למסירות לרחבה עושה את העבודה בהחלט, אני חושב שזכינו בו, והוא עושה טוב למרכז הקישור. יונתן, מי אסמאעיל אסורו. מצטער במשחק שלך? גם שלי, אסמאעיל אסורו, וכל מילה נוספת מיותרת. בדיוק. מי אכזבת המשחק שלכם? או-אה. אני לא חושב שהייתה אכזבת המשחק, אבל אם אתה מסתכל על מישהו שהיה פחות מעורב במשחק, הייתי יכול להגיד מוזי, שהגיע למצב... אני יכול לתת את רגע. האכזבה הכי גדולה שלי. הייתה לי אכזבה ענקית במשחק הזה. רגע. כן. אני אשלים את המשפט, אני חושב שכאילו מוזי הגיע למצב ענק, מצב שרק לשים את הרגל ולכבוש, באמת בעט על זובס, עם הכדור וקצת שמזרח לאכזב, שלך לו. אבל אמת, בדיוק מי שאמרתי שמצטיין במשחק, אבל אני חושב שעדיין מוזי שחקן מאוד חשוב בביתר, ואני מחליק לו על המשחק הזה. ללא צל של ספק. זה לא המשחק רע שלו, והרגע המאכזב במשחק שלי זה הרגע שממש בייס לי את היום, בייס לי את הלילה. איך אתם נותנים לכדור להתפנצ'ר? היה קטע שהכדור התפנצ'ר. הכדור איך דבר התפנצ'ר, כזה קורה? זה היה, אני אומר לך, ברגע שמוזי... נראה לי יש לנו מישהו נחס בקהל, אתם יודעים? מה אמרת? נראה לי שיש לנו מישהו נחס בקהל. 100%, נראה לי זה נח ישב ביציע. סתם, חס וחלילה. בואו נדבר על מצב הרכש. כן, כמו שהתחלנו, אמרנו בפתיחת בלי רכשים בכלל בעונה הזאת. בקושי מוזי לא לשלם על איתמר שבירו ולא לשלם על בריאון, ואז לתת הצעה שלדעתי היא מאוד מופרכת על אלעד מדמון בסך 1.7 מיליון יורו, ולא להביא בלם בכסף הזה. יש הפתעות, וחוץ מזה להביא בלם שהוא ישראלי קשה יותר מבחינת המחיר שלו, ומבחינת הזרים קשה יותר לשכנע אותם להגיע לארץ. גם איזה קבוצה תשחרר לך עכשיו בלם ישראלי, זה נחשב מציאה. נכון. אני ראיתי גם סתם למשל מבחינת רכש, היה לנו אפשרות להביא תומר חמד. אני חושב שתומר חמד זה כבר... הוא מעבר לשיא בהרבה. הוא הגיע למכבי חיפה כדי לקבל כאילו תפקיד מסוים בהנהלה וזהו, לפרוש בסוף העונה. אבל מה שכן, אני קראתי מאמר מאחד האתרי הספורט פה בארץ, שסוכן התראיין ואמר שאם פעם להביא שחקן זר היה 1-10, היום זה 1-30, שזה באמת דבר מטורף. אנחנו לא נראה פה בלם נוחת, בלם זר נוחת. רק לי מרגיש שקריאף מתחיל להיעלם קצת. אפרופו, שנייה, תכף נדבר על קריאף, כרגע אנחנו קצת במצב הרכש, הנושא הבא שלנו יופי קריאף בשמחה. אני אספר לכם שתי דברים. דבר ראשון, היה בלם זר, שמעתי את זה ב5 באוויר, עם עידן בן אבו לדעתי, אני באמת לא זוכר. היה בלם זר שסגרו איתו הכל, כל התנאים של ביתר ושל הבלם זר נסגרו. למה נפלה עסקה? לא בוטנקה הוא. נפלה עסקה, תקשיבו טוב, אשתו לא רצתה להגיע לישראל. אני ראיתי זה. אז זה נאמר, תחשוב פעמיים לפני שאתה מתחתן. ואני אספר לכם על עוד משא ומתן הזוי, הוא היה משא ומתן עם איתמר שבירו. קודם כל, איתמר אכן הביע נכונות להגיע לביתר, איתמר מאוד רצה להגיע לביתר, הוא רואה בקבוצה ובירדן שואה שחקנים שהוא רוצה לשתף איתם פעולה, שחקנים שהוא כן היה רוצה לעבוד איתם, לאור העובדה שהוא לא מקבל קרדיט בנתניה, הוא לא יעשה לעזוב גם שם. באמת, למישהו איתמר ניצן קצת חסר? אני קראתי בטוויטר ש200,000 יורו דמי השאלה, ועוד אופציה של 1,500,000, ונתניה שולחת יורו. נתניה שולחת לביתר את שבירו אלמונית לבית וגן. תקשיב מה אני אומר לך, 200,000 יורו דמי השאלה, ועוד 1.5 מיליון אופציה, נתניה שולחת לביתר את איתמר שבירו אלמונית. בטח, וגם את המאמן המפוטר שלהם.
רגע, אני אגיד משהו. איתמר שבירו, זה שמכבי נתניה קנו אותו בקיץ ב-1.8 מיליון שקל, כן, אני לא טועה. אתה לא טועה. איתמר שבירו אותו שחקן שכבש הוא רק שחקן שער אחד ממש העונה. ממש מוכשר. באמת, שמו הולך אין לו מי לפניו, אין לעזוב ספק. נתניה, כולם בנתניה כדור לרגל, זו הבעיה שלהם, אני שומע אוהדים שלהם מדברים על זה, כולם בנתניה כדור לרגל, אין לו עם מי לעבוד. תחשוב, אתה מביא אותו, את הריצות של הבן אדם הזה לירדן שואה, היא מלא איזו עונה הוא יכול לספק כאן. חד בסדר, משמעית, מותר לפנטז. אבל רגע, אמרת משא ומתן הזוי שהיה, אתה אומר שכרגע מופרך שהוא יגיע? כרגע, לאור מות אביב, אנחנו כמובן שולחים תנחומים ומשתתפים בצערה של המשפחה. כמובן, כולנו, כואב, לאור מות זה לא אביב קל לאבד שהוא- הורה. משתתפים בצערו, יקום חזק מזה בעזרת השם, אבל בעזרת השם. יפה. לא יודע. הוא כרגע יושב שבעה, והשבעה קצת מונעת ממנו לעבור קבוצה ולהתעסק בזה כרגע. טוב, יש דברים שדוחים את הכדורגל. מאה חד אחוז. משמעית, חד משמעית. מקווה שבעזרת השם לא יקום מזה, ונראה אותו בצהוב שחור הנכון. הלוואי. 100%. בואו נדבר על אופיר קריאף, ליעד העלה כאן נקודה מאוד מאוד יפה לדעתי. נעלם, אני חושב שהוא נעלם כמובן נשמע, לגמרי. הוא ה-X וה-Y. המוקפוץ החליט להעלים אותו, אני חושב שזה... תשמע, הוא גם עשה קצת בעיות משמעת, הוא היה צריך איזה אישור או שתיים. לא, אני חושב שזה אישי יותר מאשר מקצועי. אבוקסיס החליט שאופיר קריאף כבר... זה לא שמקצועית אתה מפספס פה את פול פוגבה, כן? בוא. נכון. אבל אתה מבין שמקצועית הוא יותר טוב גם או, מיובל אשכנזי. נתת דוגמה נפיצה. ראית? אבל זה לא שמקצועית הוא פחות טוב מיובל אשכנזי, אני מצטער להגיד, עם כל הצער שם הדבר, ואני מאוד... גם אשכנזי קצת נעלם לי. גם אשכנזי קצת נעלם לי. עזריה חזר, אשכנזי ירד לספסל, אין... אני לא ממעריצי קריאף. אני שמח לראות את... אני מעריץ אותו יותר בעניין של הקהל, הוא באמת מביא דרייב ענק לקהל. הוא ענק לחדר הלבשה, באמת נכס. מקווה שבעזרת השם בעתיד, שהוא יפרוש, יקבל איזה תפקיד בהנהלה, אולי... אתם מאמינים שעד לפני, יומיים הוא היה מועמד להפועל חיפה, והוא גם רצה ללכת? לא יודע כמה רצה ללכת. לא, רצה. בוא לא ניכנס לו לראש, בוא לא ניכנס לו למחשבות. דן עזריה, מילה על דן עזריה. כיף לראות אותו. אני מאוהב פה, הוא שחקן שנותן לסורו לעשות מה שהוא רוצה. ברגע שהוא על המגרש, סורו מרגיש שהרבה יותר חופשי לצאת להתקפה ולפרוץ ולעשות מה שבא לו. הוא יודע שמאחוריו יש דן עזריה, שהוא קשר מצוין, אני לא יודע איך עד עכשיו הוא התפספס, הוא היה פצוע ובלגנים. דן עזריה קשר מצוין, שברגע שהוא נותן לסורו את הגיבוי מאחורה, אני רואה את סורו עושה דברים נפלאים, ודן עזריה קשר אחורי מצוין. ליעד, אפשר לשאול אותך שאלה ותענה לי בכן או לא. בבקשה. אתה ראית את ליאור קאסה? ליאור קאסה? לא. אתה לא מכיר את ליאור קאסה? לא. אורי, אתה מכיר את ליאור קאסה? שמעתי עליו, אני לא... אני מכיר את ליאור קאסה, אבל זה מירושלים. היי. אז תגידו לי אתם, איך יכול להיות ששחקן כזה, קשר כזה, ירושלמי, גודל בהפועל ירושלים ולא בבית"ר ירושלים? אני אתן לכם דוגמה, תחשבו ענן חלילי, היה גודל בהפועל חיפה במקום במכבי חיפה. זה לא הגיוני. המחלקת נוער של בית"ר כל כך לא מזמינה ששחקנים הולכים להפועל ירושלים. גם הניהול במחלקת נוער הזה באמת גרוע, אבל ברוך השם, עכשיו העונה הזאתי, אבוקסיס החליט שהוא משקם, הוא הביא את בנדה, שיהיה המנהל המקצועי של המחלקת נוער, באמת מקווה שיעשו שינוי כלשהו, צריך ריש עמוק שם, להוציא את כל... לפרק מהשורש. לעקור את הכל. יש עניין שאני רוצה לדבר עליו, שהנושא הבא שצריך לדבר עליו, לדעתי לפחות, זה העניין הזה שלא נותנים לנו להיכנס למשחק נגד הפועל באר שבע בטרנר. בלגן אוהדים. בליגה. אבל זה רק למשחק... בליגה או בגביע? בליגה. בגביע. אני יכול להקריא לכם משהו שכתבתי בטוויטר? בבקשה. אין בעיה. אני פתחתי טוויטר לא מזמן ואני... אני הגבתי לך על זה. כן, אז בוא נקריא. לליעד ולכל מי שעוד קרא. לא יעזור בדין. בית"ר ירושלים סומנה כבד בוי של ההתאחדות לכדורגל.
הסיסמאות של דין לביתר ודין לשער, אומנם יפות, אבל ממש לא מזיזות. מה עושה ילד רע שרוצה שיפסיקו לחפש אותו? אני אגיב מה אמרתי גם, אז שזה כאילו קצת קשה מדי. תגיד. אמרתי שלדעתי השנאה של ההתאחדות לביתר, וזה שהם לקחו אותנו כפרויקט אישי, יותר גדולה מהשנאה של היהודים להיטלר. השנאה שיש שם לאמנון, השנאה שיש לאמנון... בואו לא נשווה את אירועי העבר של העם שלנו לכדורגל. לא, סתם, אתה יודע, דוגמה. מאוד, אני לוקח את זה באופן ציני כמובן, אבל השנאה שיש שם לדיין כנגד ביתר זה משהו שאתה לא רואה בכל יום, וכמו שראינו, הוא כל פעם דורס אותנו עוד יותר, ולוחץ עלינו, ונותן לנו את העונשים הכי קשים בספר. זה קצת... זאת ההתאחדות. זה קצת מבייש, אני אגיד לך את האמת, על פי התקנון החדש, הפועל כבר אתמול הייתה אמורה לקבל -1, על זה שהם זרקו אבוקה למגרש. איפה זה קורה? למה זה לא קורה? למה אם ביתר היו זורקים אבוקה, לא היינו מקבלים -1, היינו מקבלים -4 כבר על הגביע. לא, -4 ועוד 4 על תנאי. אתה מבין? שימו לב שהפועל תל אביב זרקה אבוקה לפנינו, והיום הם בבית דין? לא, רק אנחנו תמיד בכותרות כל השבוע. נקנסנו באמת, אני באמת חושב שצריך, הרי בתחילת העונה הודיעה ההתאחדות שאפשר להביא מפעיל למשחק, והוא יעשה כל מיני מופעים כאלה של יותר קר כזה, יותר כזה זיקוקי ועניינים, ופחות אבוקות. אני לא מבין למה ביתר או קבוצות אחרות לא משתמשות בזה. בזבוז, במקום לעשות אבוקות ולקבל כנסות, זה קצת חבל. אופה, יצאה כתבה שאני אתקן עליה, ומיד לאחר מכן ניגש לצלות הקהל, מכת פציעות בהפועל באר שבע לפני משחק הגביע מול ביתר. גיא ודש לא ישחק, איתן טיבי לא ישחק, אילון אלמוג, יד אבו עביד, אופיר מרציאנו ואילון אלמוג כמובן הושבתו. באר שבע באה חסרה. זה טוב לנו מאוד. מאוד טוב לנו. מאוד. ברגע הם משחקים בלי שני בלמים שלהם, ששניהם פצועים, ובררו וויטור... למרות הכל אני אתן לך משפט. משפט שינצח את הפרק הזה. ההגרלה בסיבוב ח' של גביע המדינה, ההגרלה שביתר קיבלה השנה בסיבוב ח' של גביע המדינה, יותר קשה מכל הגרלות שביתר קיבלה בשנה שעברה. כן, אבל הקטע הזה שיש להם הרבה חסרים זה... אתה יכול להרוויח מהעניין הזה. במשחק בשבת אתה תראה שהפועל באר שבע תעלה עם בררו וויטור. ויטור זקן ומאוד פציע כבר, וויטור גם כן. לא, אל תזלזל במקצועיות שלו, לויטור יש מקצועיות חבל על הזמן. אבל ראינו במשחק הקודם שהוא נפצע בדקה מאוד מוקדמת, וברגע שלהפועל באר שבע אין שני בלמים על הספסל, אבל הבלמים גם מאוד חשובים, אתה תראה שעומד להיות שם הרבה מלכן, הרבה זהירות, גם בכניסות של הפועל באר שבע על שחקנים של ביתר, אתה תראה שכל כניסה של ויטור הוא ינסה לעשות כמה שפחות מגע, כמה שפחות להיכנס בשחקן, בעזרת השם מזל גם משחק לטובתנו, גם במשחק הזה, אז ויטור יפצע עוד פעם. אני רוצה לתת לכם שאלה של זיו ראובן מהאינסטגרם, האם הרגשתם בחיסרון של ירדן שועה נגד הפועל תל אביב? המשחק היה נראה שוטף, אבל עדיין היה חוסר. חלקית. היו מצבים שראיתי, שאם ירדן שועה היה מקבל את הכדור במצב הזה, היה יוצא מזה כבר איזה פס ענק שמוביל לשער. ויש אבל גדול, כשירדן שועה לא היה למגרש, אתה ראית את עדי יונה וליאון מזרחי, ככה לוקחים בעלות על המגרש, בעלות, זה אומר להתחלק חצי עם אברמוב. שועה באופן מדהים. אז ככה, בזמן שדיברת ואמרת את הדברים שלך, אני ספרתי, קיבלנו 46 שאלות באינסטגרם, כמה מתוכם היו על מדמון? כמה מתוכם היו על מדמון לדעתכם? תנו, זרקו מספר. 36. 40. לא, אז שניכם קצת הגזמתם, 24 שאלות על אלעד מדמון. וואלה. אין ספק שזה איך שהקהל צמא לו. בואו ננסה לנפץ פה את השמועה הזאת, שזה
כל כך עשו מזה וואו. כן, אלעד מדמון לא צפוי להגיע לבית"ר ירושלים. אמת. לא צפוי, הכל יכול להיות. השם שלו... כן, אבל אנחנו נקווה. פנקס שחקנים, זה עוד שם מפנקס שחקנים. וחוץ מזה, כל הכבוד לו באמת, יש לו כישרון, אבל אני חושב שזה קצת מוקדם מדי להביא אותו. אבל אין דבר כזה קצת מוקדם מדי, כי בסוף מאוחר מדי, הוא כבר לא יהיה פה. אני אתן לכם סיכום של הפרק הזה. רגע, הוא ילך, שנייה, אבל הוא ילך למכבי תל אביב, מכבי חיפה, הוא יישב על הספסל, סגל של כוכבים, איפה אתה רואה אותו מקבל דקות? אני חושב שבית"ר ירושלים זה המקום הכי טוב לשחקן כמו אלעד מדמון, ולחלוצים צעירים אחרים להתפתח פה. ברגע שיש לנו שתי חלוצים שביחד כל העונה כבשו 7 שערים, זה המקום של חלוץ צעיר שבא לתת עבודה להתפתח פה. אני אתן לכם רגע משפט אחרון. סיכום קטן. אני אתן לכם משפט אחרון ונסיים את הפרק הראשון בהצלחה. אוקיי. ההצעה של בית"ר ירושלים לאלעד מדמון מצהירה על דבר אחד. יש כסף במועדון. זה לא שאין לנו כסף לשלם לשחקנים. יש 1.7 מיליון יורו שכנראה הוקצבו לרכש. אם רוצים לזרוק את כולם לשחקן אחד זה לגמרי בסדר. יש כסף לרכש. אם לא מדמון יגיע שחקן אחר. יגיע חיזוק בינואר. אנחנו לא נשאר יחפים מכאן ומכאן. אתם יודעים מה, יש לי שאלה בשבילכם ככה לפני הסיום של הפרק הראשון. איזה עמדה אתם הייתם רוצים לראות בבית"ר ירושלים? רגע, אז אני אגיד דבר כזה. כל אחד מפה ייתן את ידי החברים, ואחרי זה אנחנו רוצים שאתם תגיבו באינסטגרם, מה לדעתכם העמדה הכי חשובה? להתחזק בה? אני אתחיל, אני אגיד בלם זר. לא ריאלי, חלוץ. לא ריאלי גם, חלוץ, אתה חייב מישהו שיחליף לך את פריידי, הוא אמנם עושה עבודה טובה, אבל אתה חייב מישהו שהוא יותר מהיר, יותר חד. מסכים. על הדבש ועל העוקץ. על העוקץ ועל הדבש. יאללה. ספיננקו הברקה. יאללה, תודה רבה לכם. נתראה בפרק הבא חברים, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בית"ר 1936 בכל הפלטפורמות. וגם אחרי רדיו דרימסטאר שמארח את כל הסיפור הזה. תודה רבה ליונתן ולאורי. שיהיה לנו שבוע טוב. שוב, בפרק הבא יצטרף לנו שחקן רכש, גם יש תקציב בניגוד לתחילת הפרק. נתראה בפרק הבא. נתראה בפרק הבא.